שלום לכולם. הרכבת טסה במהירות, לפתע נפתח החלון והחסיד מנחם מנדל קפלן נזרק מהרכבת החוצה על ידי קבוצת בריונים קוזאקים. הדבר קרה בשנת 1920, תר"פ. החסיד נחבט קשה, העצמות שלו נשברו, היו לו ייסורי תופת, אבל זאת הייתה שעת לילה. הרכבת טסה, הוא נשאר לבד בשדה, אף אחד לא נמצא אי שם בין בוברויסק לרוסטוב, 200 קילומטר מהעיר רוסטוב. כמה מילים על התקופה. התקופה הייתה תקופת המהפכה הקומוניסטית ברוסיה. מלחמות אזרחים שטפו את המדינה, האדומים נגד הלבנים. הקורבן כרגיל היה יהודים. כל צד האשים את היהודים שהם מרגלים בשביל הצד השני. והקוזאקים עשו שמות ככל העולה על רוחם. הם עלו על הרכבת, התעללו ביהודים, והחליטו שאת רב מנחם מנדל קפלן זורקים החוצה, כאילו היה שק תפוחי אדמה. כל הלילה היו לו איסורי תופת. בבוקר הגיעו פועלי הרכבת לתקן את המסילה, מצאו אותו שוכב שם מרוסק צלעות, מרוסק איברים, לקחו אותו למרפאה מקומית, מהמרפאה המקומית הובילו אותו למרפאה אחר כך יותר גדולה, שם טיפלו בו, שם נתנו לו אפשרות לכתוב לבני ביתו. הוא כתב לבני ביתו כל מה שקרה, ובמקביל הוא שלח מכתב גם לרבי הרייץ, רבי יוסף יצחק, שמילא את מקום אביו, רבי שלום דוב ברט, שהסתלק באותה שנה תר"פ. רבי יוסף יצחק, הנה התמונה שלו. הידוע כאיש המסירות נפש, והיום י"ב בתמוז, חג הגאולה שלו, לפני 97 שנה ביום הזה, י"ב תמוז, הוא זכה להינצל ממוות מידי הקומוניסטים, וברוך השם ניצח את הממשלה ואת כל השלטון הקומוניסטי. להמשך הסיפור, כעבור כמה חודשים של טיפולים הוא הצליח קצת להחלים, והרצון שלו היה אז להגיע אל הרבי, רבי יוסף יצחק, ולראות אותו. ובאמת הוא הצליח להגיע לסוכות תר"פ 1921. בשמחת תורה הרבי הקודם, רבי יוסף יצחק, התוועד עם החסידים, ואז לפתע הוא אומר בלהט רב, איך ייתכן שיהודי יכתוב לי פדיון נפש שהוא רוצה להגיע לקבר ישראל? הוא התכוון לרבי מנחם מנדל קפלן, שזאת הייתה הבקשה שלו, להגיע לקבר ישראל. יהודי כותב דבר כזה? יהודי צריך לבקש חיים ולא להגיע לקבר ישראל. אבל לצערנו הוא לא שרד את הפציעה למנדל קפלן, וכשבוע אחרי שמחת תורה הוא הסתלק. יש המשך לסיפור הזה, סיפור מדהים. לאחר הסתלקותו, יום אחד נכנס פקיד קומוניסט גבוה לביתו והודיע לבני הבית, תדעו לכם, בעוד כמה ימים המשטרה הקומוניסטית מתכננת לעשות ביקור אצלכם בבית. והוא הסתלק.
הידיעה הזאת, ההודעה מפקיד קומוניסט גבוה, הייתה מאוד תמוהה. זה קודם כל איך הוא מסכן את החיים שלו להודיע דבר כזה. אם יתפסו אותו, דינו מוות. מיד בני הבית יחביאו כל אוף, כל חומר מפליל, יחביאו את כל חפצי הערך, כי הם ידעו שהכל יהיה מוחרם. ואכן, כעבור יומיים שלושה, הגיעו שוטרים חמושים לבית, עשו חיפוש מדוקדק, והם מצאו כמה פריטים חסרי ערך, והלכו מאוכזבים. הבן של רבי מנחם מנדל קפלן, השם ייקום דמו, פגש את אותו פקיד גבוה ואמר לו, תגיד לי, בארבע עיניים, תגיד לי בבקשה, למה סיכנת את החיים שלך בשביל להודיע לנו? הרי זה סכנת חיים, איך עשית דבר כזה? ואז הוא אומר לו, אני אספר לך מה אבא שלך, זיכרונו לברכה, עשה בשבילי. לפני שנתיים הפולנים שלטו בבוברויסק, והם היו נגד הקומוניסטים. ואני הייתי חבר במחתרת הקומוניסטית. יום אחד הם עשו את כולם, וגם אותי, והיינו צפויים לתלייה על עמוד. ואז ראיתי שאין לי ברירה, רק להכחיש. אמרתי להם, סליחה, אני לא חבר במחתרת הקומוניסטית, אתם מאשימים אותי סתם. אמרו לי, הם שאלו אותי, מי יכול להעיד עליך? אמרתי להם, הרב מנדל קפלן, הוא היה בן אדם מכובד, ידוע בעיר, ואז הם קראו לו, שאלו אותו, אתה מכיר את האיש הזה? כן. לדבריו הוא לא קומוניסט, אתה יכול להעיד עליו שהוא לא קומוניסט? רב מנחם מנדל ענה מיד, כן, אני מוכן להעיד עליו שהוא לא קומוניסט. כמובן, על המשפט הזה הוא גם מסוכן. ואז מפקד המשטרה הפולנית אומר לו, תדע לך, אם אתה תתפס ששיקרת, אתה תתלה על עמוד לידו. עכשיו תשבע לנו על זה. אמר להם, סליחה, אני יהודי דתי, אני לא נשבע. אז תחתום לנו. אוקיי, הוא חתם. וככה אבא שלכם הציל אותי ממוות. כעבור זמן פגשתי את אבא שלכם ואמרתי לו, למה סיכנת את החיים שלך בשבילי? למה? איך מסירות נפש עליהם? היו תופסים אותך שאתה משקר, היו תולים אותך. אז הוא אמר לי דבר מעניין, אני רוצה כאן להקריא לכם את זה. הוא אמר, אבא שלכם אמר לי, כך מספר הקומוניסט. אחרי שהוא שאל אותו למה עשית את זה, הוא אמר לי, אל תשכח את יהדותך. למה עשיתי את זה? כי אתה יהודי. שנית, אדם מאמין לא מסוגל להצהיר שהוא לא מאמין. אם בכל זאת אדם כמוך, שמחשיב את עצמו לקומוניסט נלהב, מוכן להצהיר על עצמו שהוא אינו קומוניסט, כנראה שבאמת הוא לא קומוניסט אמיתי. אם אבא שלכם סיכן את החיים שלו בשבילי, אני שוב סיכנתי את החיים שלי בשביל להציל אתכם מביקור המשטרה. בקיצור, זאת אנחנו רואים, זאת הייתה התקופה, אלו היו החיים, אלו היו החסידים, זאת הייתה מסירות נפש. זה קשור לפרשת שבוע, פרשת בלק, שבה גם אנחנו רואים שנאת ישראל מצד שני אנשים, בלק ובלעם, שרוצים לעקור את עם ישראל, כמו שבאותה תקופה הקומוניסטים רצו לעקור את היהדות, לעקור שום זיק את כל הגחלת לכבוד שלא היה עם ישראל. כך רצה גם בלק ובלעם הרשע. רצו לעקור, אבל לא הצליחו. כמו שאז עם ישראל ניצח, ברוך השם, עם ישראל, עם הנצח, הקומוניזם קרס ומת, ועם ישראל חי. שבת שלום וחג גאולה שמח.